הברית הזאת בין ישראל ליוון וקפריסין היא כבר עובדה מוגמרת. בכל שנה נפגשים מנהיגי שלוש המדינות לפסגה טרילטרלית. היום נבחרה קפריסין כמארחת. הנושא העיקרי שנדון כאן, קידום הקמת צינור גז מישראל לקפריסין דרך יוון לאירופה. לפרויקט הזה משמעות כלכלית עצומה לישראל, אם רק יצא לדרך. זה צינור הגז הימי הארוך ביותר, העמוק ביותר בעולם. הוא יהפוך את ישראל לספקית אנרגיה לאירופה המערבית, ואם נרצה, אין זו אגדה. היום נחתמו עוד שורה של הסכמים כלכליים בין המדינות, בין היתר בתחומי ביטחון הפנים, התרבות, הפקות קולנוע משותפות לישראל ולקפריסין, הסכם למניעת זיהום ימי, ומזכר הבנות לשיתוף פעולה בתחום התקשורת. אנחנו קוטמים היום על הסכם רומינג המדבר על כך שאתה מבקר בקפריסין, אבל אתה מדבר בסולולר כמו בישראל. לא יעלה לך יותר מאשר בישראל. אתה תבקר ביוון, יעלה לך אותו מחיר שבישראל. המשמעות הוא זלת מחירים משמעותית לצרכן, לתייר הישראלי. הפסגה החשובה הזאת קוצרה משתי סיבות. האחת, הלוויה של אמו של המארח, נשיא קפריסין. הסיבה השנייה, הצהרת טראמפ הערב, שבה רוצה לצפות נתניהו מביתו בירושלים. כן, אלירן, באמת גולת הכותרת של הפסגה הזאת היא ההסכם על סביב צינור הגז. כן, מדובר בפרויקט התשתית הגדול ביותר שידע ישראל, והוא אמור להכניס לה מיליארדים של דולרים. 66 אגורות מכל שקל שייכנס מהפרויקט הזה יגיע לקופת המדינה. זה מצטבר להרבה מאוד כספים, כאשר השוק של אותו ייצוא גז הוא בעיקר בצפון אירופה, מדינות נורווגיה שצמאות לגז הישראלי. איפה זה תקוע? קצת בירוקרטיה. בכל זאת מדובר בהסכם בין ארבע מדינות, ישראל, קפריסין, יוון ואיטליה. הצינור יגיע עד לשם, אבל מדובר בבשורה של ממש, והשר שטייניץ אומר לי, מאוד יכול להיות שכבר בשנת 2024, כלומר בעוד כשש שנים, נתחיל לראות את הפירות הראשונים של הפרויקט העצום הזה. באמת פרויקט יוצא דופן.